פרשת השבוע נקראת פרשת קורח, על שם קורח בן יצהר, הבן דוד של משה רבנו, שביחד עם עוד 250 איש שנקראו עדת קורח, פתח במחלוקת נגד משה רבנו. כתוב בספר משלי, ושם רשעים ירכב. כלומר שלא טוב להזכיר את השם של הרשעים, ובדרך שלא להנציח את זה. ובפרשת קורח אנחנו רואים משהו הפוך לגמרי. לא רק שאנחנו מזכירים את השם של קורח הרבה מאוד פעמים, אלא שכל הפרשה נקראת על שמו. איך זה ייתכן? זה נוגד לגמרי את מה שכתוב בספר משלי. הטענות של קורח היו מוזרות. הוא אומר לכהנים, למה אתם מתנשאים מעל קהל השם? הרי השם הוא האלוקים של כולנו, של כל היהודים, ולמה אתם מתנשאים? אתם חשובים. אבל מנגד הוא אומר שכוח ועדתו בעצמם רוצים לזכות בכהונה. הוא סותר את עצמו לגמרי. אלא שכוח הבין את הכהונה, שלא היה לו משהו נגד הכהונה. אבל מה שהכיס את כוח זה שהכהנים ניסו להשפיע על העם, הלוויים והישראלים, ולהעלות אותו למעלה. כוח אמר, אם יש כהנים שעובדים במשכן, בסדר, שיהיו אנשים קדושים. אבל אנחנו, לא, זה לא קשור. אנחנו העם הפשוט. והם הכהנים הקדושים. הכהנים לחוד, העם לחוד. אבל, כשרבנו אומר לו, לא. כל העניין זה להשפיע, שהכל שישפיע על החול. וגם האנשים הפשוטים, שאין להם מעמד רוחני כל כך גבוה, שיושפעו מהקדושה של הכהנים. ובסופו של דבר, אחרי מחלוקת קורח ואחרי העונש של בני קורח ועדתו שנבקעה האדמה תחתם, ניתנו לכהנים 24 מתנות כהונה. לבטא! ולזה שהם משפיעים על העם לטובה. ולכן, כל הפרשה נקראת קורח. כי אומנם יצא משהו חיובי מקורח. כוח בעצם נתן הזדמנות להדגיש לכל העם שאין כזה דבר, הכהנים לבד והעם לבד. כל יהודי, אפילו אם לא כהן, זה מדובר, אפילו בכללי סתם יהודי שהוא יודע משהו, שהוא יודע קצת תורה, צריך להשפיע על מישהו אחר שיודע קצת פחות ממנו תורה, שמגיע קצת פחות ממנו מצוות. ולכן הכהנים, התפקיד שלהם היה חוץ מהעבודה במשכן, גם את הקדושה שיש להם, להשפיע ולהוריד לשאר העם ולהעלות אותם. ולכן, בסופו של דבר זה יקרה הפרשה קורח, כי גם קורח לימד אותנו משהו חיובי, שאת הקדושה צריך להשים בחול, וכל יהודי שהוא יודע תורה ויודע מצוות צריך להשפיע על יהודים אחרים. בעזרת השם שנלמד תורה הרבה ונקיים הרבה מצוות ונפיץ את זה לכל שאר היהודים שמסביבנו, ונזכה בעזרת השם לגאולה האמיתית והשלמה בקרוב ממש. שבת שלום.